כל שנה חדשה, אצלי לפחות, צריכה שיהיה לה ערך, שיהיה לה ציר שסביבו היא מסתובבת. ובשנה האחרונה הערך היה היכולת לעשות שינוי. עשינו, עודנו עושים. הפוליטיקה החדשה הובילה לשוויון בנטל, לשינוי שיטת הממשל, לממשלה שמספר השרים בה התכווץ. לשינוי במשק, לטיפול בניצולי השואה, לשינוי שהוא גם ערכי וגם מבני במערכת החינוך, לחידוש תהליך השלום, והעברנו תקציב שהיה קשה וכואב, אבל הציל את הכלכלה הישראלית מקריסה, וגם בתנאים האלה עשה הכל כדי לשמור על מעמד הביניים. אף אחד מהדברים האלה לא היה קורה בלי יש עתיד. באנו לשנות, אנחנו עדיין משנים. אז מה בשנה הבאה? לא מוותרים לעולם. זאת תהיה שנת הנחישות. זו השנה שכולם יגלו שאנחנו חבורה קשוחה באמת, לא נרתעים מביקורת, לא פוחדים משקרים והכפשות, נותנים לאחרים לצעוק ולבכות ולהודיע שהם מאוכזבים בזמן שאנחנו ממשיכים בדרך שלנו. זו השנה שבה השינוי הופך לעובדה, זו השנה שבה אנחנו נתרגם את הערכים שלנו לעבודה קשה ונלך ונהפוך כל אבן, ובסוף השנה הזו... לא יהיה שום אזרח ישראלי, בין אם הוא בעדנו ובין אם הוא נגדנו, שלא ידע שאי אפשר לעצור אותנו. שתהיה שנה טובה.